להתחבר לחוויה של הילד כאדם בוגר. זה כאילו כמו שהוא יגיד לך, אני רוצה להיות בצפון ולהרגיש שאני בדרום. לא להיות בצפון ובדרום. אז תגיד לו, אין בעיה, מה יש בדרום? משהו, תשים אותו גם בצפון. מה שהוא יגיד לך, אני רוצה בדרום ולהרגיש שאני בצפון. אין בעיה, מה יש בצפון? שלג, תביא שלג, תצא לדרום, מה הבעיה? תמיד, זה לא אותו דבר. זה, אתה מבין את ההבדל? מביאים בדרום, יש שמש ו... חכה רגע אחד. אז תביא עוד שלג. אנשים מוצאים, מביאים שלג. אתה פתחת פה משהו כדי שיגיד כן, ואז אתה נכנס. אבל כשאני דיברתי איתו, אני לא הגעתי איתו לזה. הוא אמר, אני רוצה להיות ילד. לא, כי אתה דחפת לו את זה לפת, משהו, אתה גרמת לו להגיד את זה, ואז הצגת לו את זה כשני הפכים. טוב, אז אם יש שני הפכים, אז זה בלתי אפשרי. אתה דחפת לו את התשובה הזאת לפה. טוב, תראו, מה הוא רוצה בן אדם? הוא אומר דבר פשוט. הוא הולך ברחוב, רואה את הילדים משחקים, לצורך העניין נגיד שהוא רואה את אחיינים שלו משחקים, בסדר? שכנים שלו משחקים. סתם דוגמה כדי לעשות את זה יותר מוחשי כזה, נגיד שכנים, ילדים, חברים. הילדים של, של זה משחקים. והוא רוצה להצטרף אליהם למשחק. רוצה להצטרף אליהם למשחק וליהנות מהמשחק. זה מה שהוא רוצה. עכשיו, הוא זוכר שכשהוא היה ילד, הוא היה עושה את זה הרבה פעמים, מטפס על עצים, עולה על גגות, משתולל, והוא מתגעגע לתחושה הזאת. ולא רק שהוא מתגעגע לתחושה הזאת, הוא גם רוצה להיות מסוגל עכשיו להתחבר לתחושה הזאת עוד פעם. זה הסיפור. כמו שבן אדם אומר, אני רוצה לקחת טיסה לטוס לנופש, אז הוא רוצה שיהיה לו את האפשרות להגיד, אוקיי, איך אני עכשיו נכנס במוח שלי למוד של ילד? זה מה שהוא שואל. זה מה שאתה שואל. אתה הבנת את השאלה? מה הבנת שהוא שאל עכשיו בשונה ממה שחשבת שהוא שאל קודם? שאתה זה היה ברור. הדיבור היה רצוף וברור. אתה נסביר לך מה היה ההבדל בין הצורה שאני שאלתי לצורה שאתה שאלת. כי כשאני שואל את השאלה, אני לא מוסיף את מה שלא צריך להוסיף, ומה שצריך להוסיף אני אומר. כן, אבל אני לא... עכשיו, כל שאר הסיפורים של מסתכלים עליי ככה, וזה לא מה שמציג לך. אתה רוצה להיות במוד של ילד, אתה רוצה לדעת איפה אני הולך לכפתור, צ'יפ, הופ, הפכתי למוד ילד, הופ, מוד מבוגר. זה מה שאתה רוצה לדעת. אתה רוצה להיות מסוגל להיכנס למגרש משחקים וליהנות ממנו כמו שילד נהנה ממנו. כן, אבל בשביל זה אני צריך להיפטר מהמוד הקיים. מי החליט מה אתה צריך? חכה. קודם כל זה מה שאתה רוצה, לא אכפת לי מה אתה צריך. זה מה שאתה רוצה? כן. יפה, אל תלך איתי מה אתה צריך. מה אתה צריך זה כבר התשובה. מי אמר שזה מה שאתה צריך? אולי אתה צריך אחרת, אולי אתה צריך הפוך. מאיפה אתה יודע מה אתה צריך? אה? אתה תתרכז במה אתה רוצה, לא במה אתה צריך. כמו שדידנו הזה, קודם ניסה לשאול אותו שאלה. ואתה הוספת כל כך הרבה פרטים, זה כולם מסתבכים, זה לא אישי. אתה הוספת כל כך הרבה פרטים לשאלה שהוא כבר לא הבין מה השאלה. קודם לשאול אותו ככה, שאלת אותו ככה, והוא אומר, רגע, לא הבנתי, זה השאלה, זה השאלה. צריך למצוא מה מהות השאלה. מה המילה שהיא בתוך כל הסיפור, מה המילה המחויבת, מה מהות השאלה. טוב, אתה הבנת את השאלה שלו? אוקיי. עכשיו, מה הוא שאל אותך ובצדק? הוא שאל אותך, האם זה אפשרי? האם אתה חושב שזה אפשרי? האם אתה באמת חושב שזה אפשרי שאתה כאדם בוגר תהיה מסוגל לגשת למגרש משחקים ולשחק כמו ילד? אני חושב שאני יכול לעשות את זה. אה? אני יכול לעשות את זה. אז תעשה את זה. מה השאלה? אבל יש דברים שמונים... אז אתה יכול לעשות את זה? אני יכול לעשות את זה. אז למה אתה לא עושה את זה? יש דברים שמונים לעשות. אתה יכול להיות סופרמן? לא. אולי אתה יכול ורק יש דברים שמונים לך לעשות? אתה יכול לעבור דרך הקיר? לא. אולי אתה יכול ורק הקיר מונים לך לעבור דרכו? אתה לא יכול לעבור דרכו. כי מונים לך לעשות. מה זה, אם יש דברים שמונים לעשות, אז אתה לא יכול לעשות. בוא לא נשחק במשחקים. לא, כי... מונים זה לא יכול. אני כאילו יותר קרוב לעשות את זה מאדם אחר ש... באמת? לא נכון, הוא הרבה יותר קרוב ממך לעשות את זה. מה אתה יודע, אה? לא נכון, כל זמן שעוד לא עשית את זה, אתה לא יודע מי יותר קרוב, אתה רק חושב שאתה יותר קרוב. היה אחד נמוך ליד הגדרה. היה אחד גבוה, אבל לא רחוק מהגדרה. עכשיו, הנמוך אמר, אני יותר קרוב לעבור את הגדרה. אמר, לא נכון. אתה כמה שאתה תתפס עוד הסדיח, אני הולך עכשיו זה, אני מדלג את הגדר, הולך את זה בשם רגל צד שני. יש אתה רק חושב שאתה יותר קרוב, כי אתה יותר קרוב לגדרה, אבל הוא יותר גבוה, הוא יכול מהמקום לקפוץ לעבור לשם.
לכן עד שלא עברת את הגדר, אל תדמי, אתה לא דמי יותר קרוב. אתה יודע מה אמרתי? כן. הנמשל, שיכול להיות שהוא במוח שלו יכול לשנות משהו ולעבור יותר מהר למוד של ילד ממך. טוב, עכשיו בוא ניתן לך תשובה לשאלה, תקשיב, תראה. הנושא הוא כזה, אם אתה רוצה להגיע למצב שתהיה מסוגל לשחק וליהנות במשחקים ולהרגיש בדיוק כמו שהרגשת כשהיית ילד, זה לא אפשרי. מצד ההגדרה זה לא אפשרי. מי אומר זה לא אפשרי? מצד ההגדרה זה כמו להיות בצפון ובדרום. מאחר שאתה אדם בוגר, אדם בוגר זה ההפך של אדם צעיר, אז אתה לא יכול להגיש בדיוק כמו אדם, בדיוק כמו אדם צעיר, אתה לא יכול להגיש. אני חושב שיש תנאים מסוימים שהם יהיו אותם. אבל זה לא יהיה בדיוק כמו אדם צעיר, כי אדם צעיר לא צריך את התנאים האלה, הוא פשוט כזה. אתה יכול להתנהג כמו חתול, אבל אתה לא יכול להיות חתול, כי החתול הוא חתול, הוא לא מתנהג כמו חתול. אתה מבין? נגיד שישימו פסל בדמותך. אתה יכול להתנהג כמו הפסל? כן, אבל אתה הפסל? לא, כי אתה יכול להתנהג כמו הפסל, אבל אתה לא פסל, הוא לא צריך להתאמץ להיות פסל, אתה מתאמץ להיות פסל, נכון? לא, גם, אני יכול להשיג את זה בלי להתאמץ. מה? תקשיב, פשוט, אל תסבר. פשוט. יש שם ילדים. אתה אומר, כשאני הייתי בגיל 5, טיפסתי על העצים. אני רוצה לטפס על העצים כמו שטיפסתי בגיל 5. תשובה. אני יכול לעשות את זה ב-8%. אז בוא נגדיר. בוא נגדיר, תשובה. אם אתה אומר, אני רוצה לטפס על העץ ולהרגיש בדיוק את מה שהרגשתי בגיל 5, זה לא אפשרי. למה לא אפשרי? מי אמר זה לא אפשרי? אולי זה כן אפשרי. אבל בוא נסביר לך קודם כל למה זה לא אפשרי, בהיגיון הפשוט, בבסיס. כי מצד ההגדרה זה לא יכול להיות. כי ההגדרה של גיל 30 זה לא הגדרה של גיל 5. מצד ההגדרה, אתה יודע משהו אחד יותר מגיל 5, אז אתה כבר לא יכול לדעת. אתה יכול להיות כאילו גיל 5, אתה לא יכול להיות גיל 5. אוקיי? זה יפה. אלא מה? שזה כמו צפון ודרום, אתה לא יכול להיות אדם בוגר ולהיות בצפון, אי אפשר, זה אומר לך אני רוצה בצפון ולהיות בדרום בו זמנית, זה אין אפשרות. אלא מה? אם אתה אומר משהו אחר, אני רוצה בצפון ולהרגיש כאילו אני בדרום, זה אפשרי. אתה יכול להגיד, תקשיב, אני רוצה לטפס על העץ, כמו שהייתי בגיל 5, ולהרגיש עם זה בנוח, כמו שהרגשתי בנוח שהייתי בגיל 5, זה אפשר. אופה. לגרום לך להרגיש בדיוק את מה שהרגשת בגיל 5, אין אפשרות. אבל לגרום לך להרגיש כיף ונחמד ונעים כמו בגיל 5, זה אפשרי, אבל למקום אחר של אדם בוגר. הבנת את ההבדל? כן. מה הבנת? הבנתי שבדיוק אותו דבר אני לא יכול, כי עברתי דברים מסוימים, ואני לא יכול כאילו, דל ביני לבין ילד בגיל 5, הוא לא עברתי דברים שאני אמרתי. מסד ההגדרה בדיוק אי אפשר. אבל אפשר לעשות כמעט. לא, לא כמעט כמו. אתה יכול להיות בדיוק כמו, אבל בתחושה. בתחושה, לא בדיוק אותה תחושה, אלא ליהנות מהמשחק כמו שהיית בגיל 5 בדיוק באותה עוצמה, אבל מסיבות אחרות נגיד. בדיוק באותה עוצמה אפשר. אפשר, למה לא? לא, אתה יכול להיות באותה עוצמה של הנאה, אבל לא מאותן סיבות. אתה הבנת את ההבדל? עכשיו תתרכזו, תראו. קודם כל, מה אמרתי לו בעצם? לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, מה אמרתי לו? בצורה אתה לא יכול להיות אותו דבר. במהות אתה יכול להיות אותו דבר. אתה יכול להגיד לו, כי הוא נהנה, אני רוצה לנות אותו דבר. אבל להגיד, אני רוצה לו בדיוק באותו צורה, שמאותו סיבה שהוא נהנה, מאותו סיבה אני נהנה, אתה לא הוא, איך אתה יכול להנות מהסיבה שהוא נהנה? אוקיי? במהות, אתה אומר, אבל מה המהות? שהוא נהנה. אתה גם רוצה במהות? במהות אפשר אותו דבר. זה עכשיו, למשל למה הדבר דומה. למשל למה הדבר דומה. נגיד ש... ודרך אני אתן לך תשובה נגיד לגבי לטפס על הגג, מה ששאלת קודם. נגיד שבן אדם רואה מופע קסמים. אוקיי, והוא נהנה ממופע קסמים. ואז, מסיבה כזו או אחרת, הוא עשה קורס בקוסמות, והוא ראה איך עושים את הקסמים. האם הוא יכול עכשיו ליהנות מהקסמים כמו שהוא נהנה לפני שהוא עשה את הקורס? הוא לא יכול, נכון? עכשיו, נגיד שאתה לדוגמה, נגיד שהיית ילד היית מטפס על עץ, והיה לך מאוד כיף. למה לך מאוד כיף? כי הרגשת שזה... יפה, אז אני עכשיו אסביר לך משהו. אם כשהיית ילד, היית נהנה לטפס על עץ, כי זה כיף לטפס על עץ, אז גם כאדם מבוגר, היית נהנה לטפס על עץ, כי זה כיף לטפס על עץ. בדיוק, כמו לדוגמה, שכשהיית ילד, כשהיית רעב, היית נהנה לאכול.
וגם כשאתה אדם בוגר, אתה רעב, אתה נהנה לאכול, אותו דבר לא השתנה. אז למה לדוגמה לטפס על עץ, כשהיית ילד נהנית ועכשיו לא? מה ההבדל? הנה, לאכול נהנית, אתה עדיין אוכל, כמו אדם בוגר, מה ההבדל? שם זה אתגר אותך, שם אתה מרגיש שוב, גדור. שוב, אתה לא נהנית מהטיפוס על העץ, אתה נהנית מהמשמעויות שנתת לטיפוס על העץ. זאת אומרת, כשהיית ילד, אתה נהנית לטפס על העץ, כי זה גרם לך להרגיש אדם בוגר, זה גרם לך להרגיש שאתה יכול וכו' וכו'. ולכן, מחויב המציאות, שאתה לא תוכל לטפס על העץ, תקשיב עד הסוף, עוד פעם, אתה יכול להיות שאתה תוכל לטפס על העץ, וליהנות כמו ילד שמטפס על עץ, זה אתה יכול. אבל אתה לא יכול לטפס על העץ, וליהנות מהטיפוס על העץ, מאותן סיבות שנהנית, שהיית ילד בגיל 5, אלא אם כן, נגיד, תהיה נכה. אז אם אתה תהיה נכה, ואתה תרגיש שאתה לא יכול ללכת, אז מאוד יאתגר אותך לטפס על עץ. זאת אומרת, מאחר, אבל זה דבר שהוא כבר מחויב מצד ההגדרה. למה זה מחויב מצד ההגדרה? כי ההנאה שהייתה לך בגיל 5 שטיפסת על עץ, ההגדרה שלה היא נבעה מכך שהרגשת שלא יכול, ואז זה הסוג של הישג. לכן היית סתם מטפס על הגג, והיית אומר, וואו, גג, יורד למטה, אוקיי? אבל כרגע מבחינתך זה לא בא לטפס על הגג, ולכן זה גם לא מאתגר אותך לטפס על הגג, ולכן מצד ההגדרה אתה לא יכול ליהנות מאותה הנאה שנהנית פעם, כי כן, זה באמת לא מאתגר אותך, אם כן זה אתגר אותך, ואתה חיסרון, ואז לך את היתרון. עד כאן ברור, אלא מה? שאף על פי כן אתה עדיין יכול ליהנות לטפס על הגג מסיבות אחרות. אתה יכול ליצור את הסיבות האלה וליהנות מהן. עד כאן הבנת? מה אתה מבין? שיש נאות של ילד, נגיד, של לטפס על הגג. יש לו את הנאות שלו, שנגיד שהוא לא יכול, אז הוא רוצה להראות שהוא דווקא יכול, אז הוא מטפס על זה. ואני יכול, נגיד, לטפס על הגג, ליהנות מזה, אבל מסיבות אחרות. למשל, להסתכל על הנוף או משהו כזה. או לדוגמה, להרגיש שאתה מסוגל לטפס על הגג כמו ילד, וליהנות מזה שאתה מסוגל להיות ילד, כמו שהוא נהנה להיות אדם בוגר, אתה נהנה להיות ילד. למה ילד נהנה לטפס על הגג? הוא אומר, וואלה, יש לי כוח כמו אדם בוגר לטפס על גג. אתה יכול ליהנות לטפס על הגג, להגיד, וואלה, בא לי לטפס על הגג, כי אני רוצה להרגיש שאני ילד. אף אחד לא יגיד לי שאני לא יכול להרגיש ילד, אני אצליח להרגיש שאני ילד, נגיד. בדיוק הפוך על הפוך כזה. אוקיי, עד כאן הבנו? מה אתה הבנת, אתה? הבנתי את הסיבות, כמו שהוא אומר, אני רוצה להרגיש ילד, אז הוא לא יכול להיות בדיוק אותו דבר, כי הוא לא ילד, בפיזיות. אבל הוא יכול... בתפיסה. בתפיסה, אבל הוא יכול, לדוגמה, כן ליהנות, אבל מסיבה אחרת. הוא יכול לעשות, כאילו, אם דוגמה כמו שתיארת, סתם בדוגמה, ואדם, הילד נהנה מזה שהוא טיפס על העץ. אם כאילו העץ היה מענה, כמו שאמרת, אוכל. עבורו, מסיבות כלשהו. כן, כמו שאמרת, אני יודע, לעשות מסאז', עושים לך מסאז', זה כיף. אז לא משנה אם אתה ילד, אתה בן בוגר. אבל אם כאילו התחושה שהיית ילד, כי עשית איזושהי מעשה, וזה היה כדי לתחושת המסוגלות, העצמה אישית, להרגיש שאני גדול, בוגר, אז זה אם אתה אדם בוגר, אתה לא תוכל לקבל את זה. מצד ההגדרה. מצד ההגדרה, אתה תוכל כאילו... אני עוד פעם, ליהנות אולי מאותו דבר באותו עוצר מסיבות אחרות. אלן כן, אתה תרגיש עוד פעם, אני רוצה גם להרגיש ילד. עכשיו בוא נחזור לשאלה שלו, עכשיו בוא נחזור, ואז הוא כאילו אומר, אני הרצחתי להרגיש אדם בוגר. עכשיו אני רוצה להרגיש ילד שזה מבס. אוקיי, עכשיו תקשיבו. עכשיו בוא נחזור לשאלה המקורית שלו. אתה הלכת וראית את הילדים משחקים. כדורגל. אתה רצית להיות מסוגל לשחק איתם כדורגל, 3 שעות וליהנות, נכון? כן. אוקיי, אז בוא נחשוב. בוא נחשוב בהיגיון. משחקים פסים. אה? משחקים פסים. אוקיי, ואתה רוצה 3 שעות ככה. כן. אז קודם כל, יש פה תשובה מורכבת. השאלה היא, קודם כל, האם זה אפשר ליהנות מזה, ואם כן, איך? אז מה השאלה נשאלתי? השאלה נשאלתי, איך הילדים האלה נהנים מזה? שזה משהו נראה לי שהוא נראה לי לקח אותך לכיוון הזה בהתחלה, אוקיי? איך הילדים נהנים מזה? למה לדעתך הם נהנים? בגדול, בגדול, למה ההבדל בינך לבין הילדים? לא בגובה שלך. כי אתה לא גבוה, אוקיי? כי לא אתה יודע. מחזקים. גם לא מחזקים, אתה רק עוד לא הראו לך את זה. תקשיב, ההבדל בינך לבין הילדים זה במשקפיים שיש לכם על העיניים. למרות שאתה בלי משקפיים, אוקיי? אבל יש לך משקפיים על העיניים, הכוונה פה. כי הילדים כאילו רואים את העולם דרך נקודת מבט מסוים, אתה רואה את העולם דרך נקודת מבט אחרת, אוקיי? זה קודם כל ההבדל המהותי. זאת אומרת שלא יצויר שאתה תצליח להתחבר לנקודת המבט שלהם, אתה תצליח ליהנות כמוהם במשחק. זה קודם כל מחויב מצד ההגדרה. הבנת? מה הבנת את זה? שצריך את... מה ההבדל בינך לבינם? שצריך
שמים את המשקפיים שלהם. אבל יש שם ילדים בלי משקפיים. יש כאילו ראיית... ראיית לילה? אבל זה לא לילה, זה עד היום. ראיית יום. אוקיי. אין לי את הראיית יום שלהם. אוקיי. מה חסר לך? מה הם מהות ההבדל בינך לבינם? תפיסת המציאות. בדיוק. עכשיו השאלה היא זה, עכשיו יש לנו שתי אלטרנטיבות. או שתנסה להתחבר לתפיסת המציאות שלהם, ואז תוכל ליהנות כמוהם, או שתצליח ליצור תפיסת מציאות נוספת, שהיא תוכל לגרום לך ליהנות כמוהם. אבל זה כבר יהיה מסיבות אחרות. אתה הבנת את הנקודה? מה הבנת? או שאני אנסה להתחבר בדיוק לנקודה, לראייה שלהם, שאני אנסה לעשות את מה שהם עושים, ליהנות מזה, אבל מסיבות אחרות. הבנתם את הכוונה? כן. תסתכל, יש את המשקפיים שלו. כן. יש את המשקפיים של הילד. עכשיו, הילד במשקפיים שלו נהנה לשחק כדורגל. אתה במשקפיים שלך לא נהנה, יש לך שתי אלטרנטיבות, או להתחבר למשקפיים שלו, או למצוא משקפיים אחרות. כן. עכשיו, אם תתחבר למשקפיים שלו, אתה תהנה מהילד כמו הילד. כן. אם תרקים משקפיים אחרות, אתה תהנה מהמשחק כמו הילד, אבל מסיבות אחרות. זה הבנו? כן. יפה. מאיפה אתה רוצה להתחיל? רוצה לראות... כמו הילד ש... בדיוק? כן. אוקיי. אז בוא תגיד לי איפה לדעתך, אתה חושב שאתה חושב שונה מילד. הילד לא צריך להגיע לשום מקום. אתה מתכוון לומר שהילד לא מרגיש שהוא צריך להגיע לאיפשהו? כן, לא מרגיש שהוא צריך להגיע. אוקיי, זה לא שילד לא צריך להגיע, יכול להיות שאתה לא צריך להגיע, אבל לומר ילד לא מרגיש שהוא צריך להגיע. אתה בעצם אומר שלדעתך, אחת מהסיבות שהילד פשוט נהנה במשחק, כי הוא מרגיש שהוא לא צריך להגיע לשום מקום. מה שאומר, מי שיש לו מחשבה מהירה, שדווקא מהסיבה הזאת אתה יכול עוד יותר ללמוד מהכדורגל יותר מאשר הילד. כי הילד מרגיש שהוא משחק כדורגל כי אין לו ברירה, כי הוא פשוט לא רוצה למות משעמום, כי הוא לא צריך להגיע לשום מקום, לכן הוא משחק כדורגל כדי לשרוף את הזמן. אתה לעומת זאת, בגלל שאתה חושב שאתה צריך להגיע לאיפשהו, אתה עוד יותר תנה במשחק כדורגל, כי אתה אומר, וואלה, אני צריך להגיע, אבל אני בכל זאת משחק כדורגל. משקיע. ראית את ההיפוך? דווקא בגלל שאתה חושב שאתה צריך להגיע, זה דווקא יכול לתת לך אובר הנאה, וואלה, אני גם למרות שאני צריך להגיע, אני עכשיו חופשי ואני לא רוצה להגיע לשום מקום. רק נתתי לך דוגמה איך דווקא אתה יכול להשתמש בחיסרון כיתרון. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו בוא נבדוק מה האמת. מה אתה חושב? שילד חושב שהוא לא צריך להגיע לשום מקום? ועוד איך שהוא צריך להגיע, הוא צריך לנצח במשחק. מה? לא נכון. הוא מחכה להיות אדם בוגר כמוך. גם הילד יש לו מטרה, יש לו מטרה לנצח במשחק, וכולי וכולי וכולי. יש לי שאלה. האם אתה חושב, בוא נלך מכיוון אחר. אתה חושב שאחת מהסיבות שהם נהנים לשחק, זה בגלל שהם לא ממהרים לשום מקום. סוג של. אתה לעומת זאת ממהר. אז מה זה אומר בעצם? זה אומר שאו שתשכנע את עצמך שאתה לא ממהר, ואז במילה תוכל ליהנות כמוהם, לפי התפיסה שלך, או שתשכנע את עצמך שלמרות שאתה ממהר, אתה עדיין יכול לשחק, ואז אתה תוכל ליהנות כמוהם, אבל מסיבה אחרת. אתה הבנת מה אני אמרתי לו? המבנה. יש פה מבנה. הבנת את המבנה? הבנתי את המבנה. מה הבנת את המבנה? קודם כל, מה אמרתי לו קודם? או שיחליף, או שישים את המשקפיים שלהם, ואז הוא יענה כמוהם בדיוק, או שיחליף משקפיים, ואז הוא יענה, אבל מסיבות אחרות. עכשיו, הוא אומר לי, נגיד, למה הוא חושב שהם נהנים? אז גם בכלל לא בטוח שזה נכון, אבל הוא חושב שהם נהנים כי הם לא ממהרים משום מקום. כן. אז מה האלטרנטיבה? או שהוא לא ימהר לשום מקום ואז... אז הוא יענה כמוהם, או שהוא ימשיך למהר, ובכל זאת הוא ישחק, ואז הוא בעצם יענה מסיבה אחרת. אתה, הבנת אתה? כן. מה אתה מבין? או שאני אפסיק לרצות להגיע לאנשהו ואני אשחק בדיוק כמוהם, או שאני אמשיך לרצות להגיע לאנשהו, אבל נהנה מהם מסיבות אחרות. יפה, ובדיוק יפה. זה בהנחה שמשהו אמר נכון, ובאמת נהנים בגלל זה. אמת, הכל אמת, אבל אנחנו זורמים איתו. אוקיי, אז לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת? לגרום לעצמך לחשוב כמוהם, או לגרום לעצמך שלמרות שאתה חייב להגיע לאיפשהו, אף על פי כן תוכל להרגיש חופשי לשחק? אני מרגיש כשאני לא צריך להגיע. למרות שבינינו זה כמעט אותו דבר. אוקיי? אני
זה לא אותו דבר, דומה. אוקיי, מה אתה רוצה להיות כמוהם? כן. אוקיי, מה הם חושבים, שהם לא ממהרים לשום מקום? הם... אתה חושב שהם חושבים שהם לא ממהרים לשום מקום? הם לא חושבים על אחר כך. אתה חושב שהם חושבים שהם לא חושבים על אחר כך? הם לא חושבים, כן. אתה חושב שזה מה שהם חושבים? כן. אוקיי. זה מה שהם חושבים או זה מה שאתה חושב שהם חושבים? הם חושבים למחר. או לעוד שנה. תעשה כיבוי. תחזיק או שתחזיק אותו באוויר. הם לא חושבים כאילו, טווח כאילו, חושבים אחר כך לאותו יום, לא לעוד שנה, לעוד 10 שנים. אדם, בוא נזרום איתך. בוא נזרום איתך. נניח שמה שאתה אומר זה נכון. ואתה כן חושב לטווח יותר רחוק. גם אנחנו לא חושבים לטווח רחוק. כן. אוקיי, אז מה הבעיה? אז מה אתה רוצה בעצם? לא לחשוב לטווח רחוק כמו ילד. מה זה אומר בעצם? שיש לך מחויב, שאומר, אני חושב בטווח רחוק, אז אני לא מרגיש חופשי לשחק כדורגל. אני רק רוצה להסביר לכם, תבינו איך זה עובד. הוא עכשיו רואה את הילדים משחקים כדורגל במגרש. אבל יש בכניסה לבית ספר שומר, אומר לו, אתה לא יכול להיכנס. מי זה שומר שאומר לו, אתה לא יכול לצרף למשחק? המחשבה שאומרת לו, תקשיב, אתה לא ילד, ואתה צריך לחשוב על החיים בצורה רצינית, ואתה צריך לחשוב בטווח רחוק. ואתה לא יכול סתם להרשות לעצמך, לא לשלוש שעות ככה, לתת מכות בכדור. נכון? כן. יפה, מה אתה? ילד, מה זה? יש לך חיים, אתה אדם בוגר. כן. והמחשבה הזאת היא החומה שעומדת בינו לבין המשחק כדורגל. מה אתה מבין? אתה הבנת? אני נופל. אוקיי, בסדר. אז בוא נמשיך, הלאה. טוב. אוקיי, אז מה זה אומר בעצם? אז מה עושים? מה עושים כשאתה נתקל במחויב? מה עושים כשנתקלים באיזה מחויב שמפריע לך לעבור? מה עושים? זה המחויב. אומרים לו נכון, אתה צודק, ומבטרים על הרעיון. זה האופציה שהוא אמר לך פשוט לסבול. או ש... שמאפשרים את המחויב. יפה, הפכים את המחויב לאפשרי, מטילים בו ספק. או שמחייבים מחויב יותר חזק. טוב, עכשיו אנחנו רוצים ללכת על האופציה שהוא רוצה להיות כמו ילד. מה זה אומר? שאתה בעצם צריך לקחת את המחשבה שמה אומרת? שאני צריך להתקדם בחיים. נכון. ואז אתה צריך להתקדם בחיים, שלאיפה אתה צריך להתקדם בחיים? להגיע ל... לא, לא, אתה צריך להתקדם בחיים למחשב. מה? אתה צריך להתקדם בחיים למחשב. מה יש במחשב? במחשב יש את גוגל. אוקיי. אני אסביר לך מה יש בגוגל. בגוגל יש את האתר שלי. בדרך האתר שלי אתה מגיע למה שאני דיברתי איתו. שיחה די דומה. מה זה? שהוא אמר שהוא רוצה להתקדם בחיים, אמרתי לו, אז תהיה כמו הקיר. אדם הקיר לא רוצה להתקדם לשום מקום. וזהו. ואם תצליח להתקדם ולהיות כמו קיר, אז אולי תרגיש בנוח, זה משחק כדורגל אפילו. זה לא משנה, אני רק רציתי להגיד שמה שדיברתי, מה שאני מדבר איתך כבר, כאילו זה שיחות ידועות. לא, אני חושב את עצמי... טוב, תסביר לי, לאיפה אתה רוצה להתקדם? אני רוצה... אתה חושב שאתה צריך להתקדם? כן. לאיפה אתה צריך להתקדם? למה שחברה. אוקיי, אז מצאנו את הפתרון. פשוט תתחיל להיות חבר של הילדים האלה. ואז אתה צריך להתקדם, לשחק איתם כדורגל. לא, אבל יש לי חברים שלומדים לטוב. אוקיי, אוקיי, אוקיי. האם זה מחויב המציאות שתרצה להתקדם למה שהחברים שלך מתקדמים? תגיד כן. האם זה מחויב המציאות שהחברים שלך יהיו אלה שמחפשים לעשות תואר? תגיד כן. מסקנה, מחויב המציאות שאתה לא יכול להשתחרר במחשבה שאומרת שאתה צריך להתקדם ולהיות חופשי כמו הילדים. אם מחויב שאתה תרצה להתקדם לאיפה שהחברים שלך, ומחויב שהחברים שלך רוצים להתקדם לתואר, אז מחויב המציאות שאתה תרצה להתקדם לתואר, אז מחויב המציאות שאתה תוכל להגיש חופשי מול כאן לשחק כמו הילדים. או שתגיד, למרות שחברים שלי חושבים משהו, אני לא חושב על זה, או שתחליף חברים, זה אלטרנטיבות. אתה מבין אותי? כן. מה הבנת אותי? או שאני אראה מה שחברים שלי עושים ואני אעשה איתם ולא אשחק איתם עם הילדים.